אחד מהיסודות שזכיתי לראות ולשמוע כמעט בכל שבת וחג מפה קדשו של רבנו הגדול הרבי מלובביץ', אשר יום ההילולה שלו חל ביום שלישי בתמוז. כאשר הרבי מלובביץ' קיבל נשיאות תנועת חב"ד בשנת תש"י 1950, זה היה שנים ספורות לאחרי החורבן הנורא. כוח התורה, כוח הטהרה, שמחת החיים, האופטימיות של כלל ישראל היה נראה חלש במאוד. סלטה ושמנה של עם ישראל נכחד בשואה איומה ונשארו עודים מוצלים מאש, אחד מעיר, שניים ממשפחה. כל התורה והיהדות כמעט והגיעה לקיצה, כמעט ונכחד. שלומי אמוני בני ישראל עמדו בקו הגנה. כל יום איבדו עוד נפשות, אם ברוחניות, אם מצד בחינת האומץ. היה דיכאון שנכנס ללבבות הרבה משלומי אמוני בני ישראל. הרי מה היה אז המצב של כלל ישראל? אפר. אפר של 6 מיליון נשמות קדושות וטהורות. 1.5 מיליון ילדים, תינוקות של בית רבן, ילדים וילדות שלא תאמו טעם חטא. אפר. האפר של מיידניק, והאפר של אושוויץ ובירקנאו, והאפר של טרבלינקה וחלמו וכולי. כל מחנות ההשמדה. היה אפר. אפר של עם שנשרף במיליונים. והרבה אז יצא עם הקריאה מעומק הלב. אתה רואה את האפר הזה? ונתן עליו מים חיים אל כלי. אל תתייאש מהעם הזה, ואל תתייאש מהתורה הזו. תביא מים, אבל שהמים יהיו מים חיים. אין מים אלא תורה, אומרת הגמרא במסכת בבא קמא. אבל שהמים יהיו חיים, לא מים יבשים, לא מים מתים. שהיהדות תהיה חיה ותוססת, שתהיה מלאה חיוניות ואהבה וחמימות. ונתן עליו מים חיים אל כלי, ופתאום תראה רוח הטהרה מתפוצצת ומתפרצת מלב כל יהודי ויהודי, שנשמת כל יהודי ללא הבדל מי הוא ומי היא, חלק אלוקה ממעל ממש. ואמר אז לכל תלמיד שלו, לכל מי שרצה לשמוע, אל תסתכלו על עצמכם כמו קטנים בכוח יהודי אחד שהוא טהור וחדור בקדושת התורה וחדור בהכרה של קדושת האומה וקדושת כל יהודי. יכול הוא או היא להכניס רוח טהרה במקומות שלכאורה יש בהם המון הפך הטהרה, המון טומאה. הרבי היה תמיד מסביר שכוח הטומאה הוא כוח ארעי, שטחי, רדוד. יכול למראית עין שיהיה עוצמתי, אבל היא לא מושרשת באמת של הבריאה, כי היא לא מושרשת באמת השם לעולם, ולכן סוף כל סוף היא מתמוטטת לעומת כוח הטהרה. קדושה לעומת זאת, היא נובעת מאלוקים אמת, היא נובעת ממים חיים, השם אלוקים אמת הוא אלוקים חיים, אומר הנביא. היא נצחית, היא אמיתית, ולכן כמו, אם יש חושך וערפל בחדר, אני מדליק נר אחד קטן, זה דוחה כל החושך שבחדר. כי מציאות החושך זה הדר האור. כשיש אור, ממילא מתבטל החושך. אני צריך ללחום עם החושך. כך לימד רבנו לתלמידיו, לחסידיו, ולכל יהודי באשר הוא שם. אור התורה, ואור הנשמה בכוחה לפתוח לבבות, ואפילו אם יש יהודי אחד בן תורה בעיר, יכול הוא לעמוד מול אלפי אחרים, וליצור מהפכה רוחנית, תורנית, מהפכה של אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל, בסביבתו, בסביבתה. וכן זה בכל העניינים, אל תפחד, אפילו אם אתה חושב. כוחות התומה, כוחות השלילים, כוחות הטראומה, הם כל כך חזקים. תדליק נר של אמת, נר של טהרה, תאמין בטהרה שלך, וזה יכול לדחות את התומה.